בוקר בא, בוקר בא, בוקר בא, והולך וחוזר ובא, ושוב אנחנו כאן ביוטיוב. שימו לב חברים וחברות, אני אחרי המונסטר של הבוקר. איזה טירוף, איזה כיף, חוזרים לוולוגים. הנה אני חזרתי, הייתי צריך איזשהו הפסקה קטנה, וידעתי שאתם כועסים עליי מאוד על ה-15,000 קלוריות שהבטחתי לכם שאני אעשה. אבל יש לי תירוץ טוב, יש לי תירוץ שתופס, ואתם תקבלו אותו, ואתם תאהבו אותי עדיין, ואתם תעשו סאב לערוץ, כי אנחנו כבר ביותר מ-15,000 עוקבים, כמו שהבטחתי שלעשות. אתגר 15,000 קלוריות ביום אחרי 15,000 עוקבים. אתם צודקים, אני טעיתי. למה אני לא עושה את זה בעצם? כי עשיתי בדיקות דם וגילו לי משהו בכבד, משהו מוזר, באמת משהו מוזר. אני כבר זקן כנראה, לא יודע מה יש לי שם, ולא רציתי ללכלך עוד את הכבד המסכן הזה ב-15,000 קלוריות ביום עם אוכל שהוא ג'אנק וחרה. אז אני קצת דוחה את זה, אני מצטער, אתם צודקים, אני חייב לעשות את זה, ואני אעשה את זה. אני יודע שאני אעשה את זה מתישהו, אני רק צריך את הטיימינג הנכון. ויש לי עכשיו מעקב רופא שבודק, תן לי תפריט, אני מתפריט נורמלי מדויק, אני לא רוצה להרוס אותו יותר מדי, ולא רוצה להרוס את הכבד שלי יותר מדי. כבד, כבד, זוכר מה היה שם, איזה טמבל אני. לא משנה, מספיק עם מוזיקה עצובה. והיום אנחנו נמשיך את הוולוגים במקום האהוב עליי, במקום שיש בו כל כך הרבה וולוגים שעשיתי עד עכשיו, במקום המדהים שנקרא דובאי. איזה כיף, טסים לדובאי. אני טס שוב לדובאי, פעם לא מעבודה, הפעם פלז'ר, פלז'ר בלבד. אנחנו הולכים לראות את לר ווילס כמובן, ואנחנו ניתן לו מכות על הוולוג הקודם פלינג שהיה כאן, שהוא לא בא, שלא מצאנו אותו, שהוא לא הגיע. לרי ווילס, חיכינו לו כל כך והוא לא בא. פעם הוא כנראה יבוא, אני ממש מקווה לראות אותו. ואני הולך לטייל עם חברים בדי בילדרים, והכי הכי חשוב, הכי חשוב, הכי מיוחד והכי מגניב שהולך להיות שם, זה שאני הולך לפאקינג תחרות של WNBF הדובאי. WNBF, כן, WNBF, האיגוד שהתחרתי בו, האיגוד טבעיים שהיה בארץ, יש אותו בכל העולם, מי שלא יודע את זה. יש אותו בכל העולם, אני עוקב אחרי WNBF איטליה, WNBF UAE של האמירויות, שאני הולך אליהם עכשיו, גם אחריהם אני אעקוב, אני אעשה להם ככה איזה פולו, ככה הם חמודים, אולי נתחרה שם יום אחד, סתם, לא בטוח. ואיתנו באים כמובן החברים הבאדי בילדרים שלנו, שאתם תכירו אותם בהמשך הסרטון, שאתם גם כנראה מכירים אותם. וזהו, אני ממש ברגע זה אורז מפה להוציא כסף דובאי, להוציא דירעם, קצת שיהיה לי דירעם ככה, ככה, ככה טוב, בדירעם, זקן מצוין לי לאוכלוסייה, וזהו, טיסה היום בלילה, השעה עכשיו בוקר, איזה כיף, איזה טירוף הולך להיות. This is my outfit for today, and if you don't like it, you could leave. זאת שפונזל. היי. היי שפונזל. היי. את עוזרת לי להתארגן? כן, בוא נלך לקנות כסף. בוא נלך לקנות כסף. לטס גו! השעה 8:30 ב-9, רציתי להיות בשדה. שעה 8. כפר הזמן, 8:30 נהיה בשדה. אנחנו פה עם פרנקי אניקי, חבר הכי טוב שלנו, ורודריגו שמונה ברגע זה. נפגש בשדה. רוצה לעשות את הסוויץ'? רוצה? זה סוויץ', חכי, חכי, חכי. זה סוויץ' חשוב, זה סוויץ' של מונטאז' אחרי זה. אז זה סוויץ' חשוב. מה זה אומר? תעשי את הסוויץ' היפה הזה. יש, 1,000 דירם חברים וחברות, זה הזמן, תודה רבה לך. תביא לי את הקש, איזה כיף. תודה רבה. טוב חברים, אז התחדשנו באוזניות פסיכיות לחדק, שימו לב, של ג'אברה. פעם ראשונה שאני משתמש באוזניות כאלה, בואו נפתח אותם, בואו נראה מה הדיבור. שיט. תקשיב, זה מטורף. תקשיב, עשר בתוך עשר על הג'אברה. תגיד לי, זאת נו? תציגו את עצמכם אחד אחרי השני. אני סער מרצליה, בן 24. אביב, ואני מופיע כבר בכל ולוג, אז אתם בטח מכירים אותי. נכון, ו... בא לי מקדונלדס, אחי. בא לי מקדונלדס. אתה חטוף פה, או שיט. עוד לא, עוד לא. אתה לא מופיע בוולוגים בכלל. עוד שבועיים. בוא נקנה ענתקים, שון. אתה מתרגש? מאוד. תשמע, זה טיסה נוראית, 3 שעות בלי טלוויזיה. אנחנו פה בשורה הטובה ביותר במטוס, חברים וחברות. השורה הכי טובה בארץ. אנחנו פה עם ארוחה לפני אימון, שימו לב, רק אני לקחתי. אז זה היה הוידאו שלנו להיום. חזרה אליך שון. תודה רבה, אני פה באמצע הביס, סוגר את הסרטון. יופי, הגענו לדובאי, כל החבר'ה פה מולי, בבקשה, ניתן לכם איזה מונטאז'. יש לה מונטאז' לחבר'ה, דובאי. בקיצור, הדיבור זה שאם יש גג ורוד זה נהגת, אם יש גג אדום זה נהגוס, ואנחנו נרחק לגג ורוד, מן הסתם. אנחנו נבחר גג ורוד היום. אנחנו פה בחדר כושר של המלון, לא קיבלנו את החדר. שר פה נותן תנומה. איזה עייפות מפחידה, השעה עכשיו בדיוק 8:48, ואנחנו בונים על תספורת מפחידה בחדר הכושר בביינוס, שאנחנו נלך אליו יותר מאוחר. בינתיים אנחנו נשען פה, נתקל החדר שלנו ונסבול. 2 hours later. ערב טוב לבלוג, איזה כיף היה לישון. אני הולך לאימון רגליים, כל החבר'ה הולכים לאימון אחר, כי כולם פה סקיפ לג דיי, קוקסקנלים. צער, הוא חתיכת סקיין, הוא העיר אותי. כן. לרי וויל שם? מה הדיבור? דובאי, חם פה ברמות, וקורל, איפה הוא? קורל, אתה בא? האוטו שלך פה. עכשיו אנחנו נמלון לסופר הלוב שלנו. רמה.
בפעם הרביעית, כמה רביעית? שלישית רום? חמישית. חמישית? בביינוס 1. כל פעם משנים פה, כל פעם משדרגים, וכל פעם אנחנו נמצא ותחיל. וניכנס לדבר היפה הזה. תקשיבו, שינו פה רצח, הרבה פחות כיף ממה שהיה. יש פה פתאום עוד קומה למעלה, יש פה פתאום מכשירים מבולבלים, לא ברור לי מה קורה. שימו לב, הוא שוקל לי את הארוחות, ביקשתי 200 סלמון, 200... That's it, thank you. מה שעשמתי לי עצמי פה, מגיע עצמי פה שתי מנות, איזה יופי. ושר ורום נותנים שם עבודה גם בתאים, אנחנו ניתן אותה ונאכל אותה. בוקר טוב, day 2, אנחנו כאן אחרי ארוחת בוקר ומחכה לקקי להתבשל, אבל אביב בקקי? אביב בקקי שורף, זהו, הלכה אסלה. אני אעשה פה, תחזיק לי רגע את המכנסה. מגעיל. זה בדיחות שלך, יא מניה. אתה לא יודע שאתה לא חייב להוריד את זה בעריכה? ברור שלא. ככה נראים חיים אמיתיים של בני אדם. ברור שלא. אנשים עושים קקי, חברים. גם בנות עושות קקי. טוב, היום אנחנו נוסעים שוב לבינוס, ביינוס, ולגלובל פארק, אבל זה בערב, זה ב-6-7, מתחיל ב-6. כבר הייתי שם, כי הייתי בכל מקום בדובאי כבר, ואני ורום גם היינו, רום גם היה, אז ברכה. Oh, what is this? Thank you. מחלקים פה תמרים, ילדים שאנחנו הולכים לאימון. בום, משקפיים של ילד טמבל שקניתי ב-500 שקל, הנה אביב, שלום אביב. נותנים פה עכשיו שוב אימון בביינוס. אנחנו פה עם הדבר היפה הזה, שעשיתי לו בדיקת טעימה של שון חלבון, ואביב טעם איתי גם. הגענו למסקנה שזה לא כזה טעים, אבל יש פה 300 מיליגרם קפאין, שזה הכי הרבה כשראינו עד עכשיו במשקה אנרגיה. במאנסטר יש 200, 180, במשקה אנרגיה כזה יש פאקינג 300, חברים. בדיוק, לכו לטיקטוק לראות את הטעימה. פלינג! אין פה קישור, כי אפשר לשים קישור ביוטיוב. לכן, אתם תלכו לראות את זה בטיקטוק. כל מי שלא עוקב בטיקטוק מפה, מהיוטיוב, זה הזמן לעשות את זה ברגע זה עכשיו, או באינסטגרם כמובן, גם שם אני מעדכן את כל הדברים. טוב, נסיים אתכם את האימון שלכם היום. האימון של תחס אמור להיות כתפיים ידיים, ואני זורם אתכם היום על אימון גב, כי אתם עושים אימון גב, מחר אנחנו נעשה רגליים, יהיה כיף. לארי ווילס לא כאן, שוב הוא לא כאן, אני לא יודע למה הוא לא בא כשאני מגיע, זה מעצבן אותי. אנחנו פה בביינוס, ואני רוצה לשאול בן אדם איזה אימון היום. לארי, which day is today? Push day, let's go! בואו נתחיל את האימון, let's go! היידה, 4 סט במשקל כבד, כל המכונה, 12 חזרות, 3, הלאה, סוף! לא לצעוק פה חופשי, איזה רייג', let's go! בום, סיימנו אימון, נותנים פה יופי יופי של צילומים, שעזב אותי באמצע האימון, אבל האימון טוב, אני נהניתי. אפשר לספר על האימון? לא אספר על האימון, האימון יעלה לטיק טוק! אנחנו ביום השלישי יוצאים עכשיו לקניון האמירויות, שם תהיה התחרות, וסוף סוף הגיע הרגע, יש לי קקי. שוב אנחנו כאן בדובאי מול אמירייטס, כל היום אנחנו בקניונים, מחפשים את הסינימה, ואנחנו באים קצת באיחור אופנתי. והבאתי אוכל, איזה גבר אני. הבאתי אוכל שקניתי בביינוס 1 כמובן, קונים שם תמיד אוכל בריא, והסלמון שרציתי לאכול אתמול נשאר במקרר. אז מה, לא ניקח? בטח שניקח. הנה הסינימה. עוד מעט אנחנו מגיעים לתחרות, איזה טירוף. יואו, תראה את הפופקורן מאחורה, נדיר נדיר. אומייגאד, מה זה? היום לא אוכלים, אחי. אוקיי, הוא אמר צד שני, אבל איפה הצד שני פה? תקשיבו, אנחנו בפאקינג, בבקסטייג' איכשהו, איך הגענו לפה? פוש טו אופן, פייר אקזיט, דו נוט בלוק. בואו נפתח את זה. טוב, זה בטוח לא פה. וואו, זה בטוח לא פה. אוי, פאק! אוי! אוי, נסגר עלינו, אוי לא. אוי לא, זה לא טוב. לא, זה לא טוב. אין לי גם איתה. שיט! רגע, אין קשר לשר. והגענו חברים וחברות. אין לי מושג איך זה קרה באמת. טוב, מי הבאתי בידי הראשון שנראה? זה חמוד זה, וואי, כולם קטנים, מה זה חמודים? אנחנו כאן, במן פיזיק, וואו, תראו אותם. Sean Ever? Yes. Okay, let's go. Oh, okay. Thank you. Now you're famous. Thank you. Bye, see you. תשים הביתה, חייב להסתייד באיזה חלבון כלשהו, כי באמת שלא אכלנו יותר מדי. בכלל היום, אכלתי המבורגר, זה גרוע מאוד. דווקא הטיול הזה היה יופי מבחינת האוכל, באמת, אוכלים הרבה.
כל מי שרואה את הבלוג שלנו, זה בעצם גם תומך בו, כי אוהב אותו. אני לא הייתי אומר. בתחילת כל סרטון יש פרסומת, תראו אותה, חצי דקה. תראו אותה, מה אכפת לכם? יום, תקשיבו, מה קרה? היה אירוע מטורף בקניון לפני שיצאנו עכשיו לשדה, שילדה קטנה נתקעה, הרגל שלה נתקעה בתוך מדרגות נאות, וצרחות בקניון וטירוף, ואימא שלה צורחת, מחזיקה אותה. אני חשבתי שהולך להיות מזה. הייתי בתוך פיגוע. אנשים צורחים, שוגעים, רצים, בלגן, רצנו לשם, ראינו ילדה תקועה עם הרגל בתוך המדרגות, ומי הציל אותה? אבא של צער. הרגע שהייתה מרוסקת, אמא שלה בטירוף, בוכה, משתגעת, היה פה אירוע באמת מפחיד, רצח, לפחות הלכנו משם, לפחות היינו... זה שלום עולמי. הצלנו ילדה מאיראן, היא איראנית, אז בכלל. כמובן שאנחנו ישראלים טובים ונחלצנו לעזרתה באותה שנייה, וכל הכבוד לנו. תרשמו את תגובות, מה אתם חושבים על האירוע המטורף הזה?